הטמבלים מירושלים, מפליצות ממשיכים ומעיינים אותי עם ההתקנים הכושלים שלהם גם עכשיו. שמתי 40, 50, 30, בוא נגיד 30, לא יודע כמה, מעל 20 מילות מפתח בכל סרטון, קיבל 3 צפיות, שבועיים, קיבל 3 צפיות, 3 שוטרים הסתכלו עליו, הפליצות בני פליצות האלה, עם עכשיו, אז נראה מה נעשה בהמשך. והשעה 10:21, הם ממשיכים לענות אותי להנעתם עם זמזומים בתוך המוח, הפליצות האלה, ועושים לי תגובות של זרמי חשמל במוח על דברים שאני שומע ודברים שאני מתבונן בהם, עם אח שמם, ומונים ממני לתפקד. החיות האדם האלה, עם אח שמם, דברים גם שאנשים אחרים מדברים אחד עם השני, ואני שומע במקרה, אז הם עושים שזה יעשה לי זמזום במוח, הפליצות האלה, עם אח שמם ושם זכרה, ואני כאילו צריך ללכת עם הטעמי אוזניים ומשקפי שמש אטומות, עם אח שמם ושם מגנטים וכל שאר הדברים שסיפרתי, עם אח שמם ושם זכרם, בהמשך לכל שאר הדברים.